ברוכים הבאים לבית הספר תקנים, בואו תראו את הבית ספר שלנו. בואו להכיר אותנו, בית הספר מיוחד לחינוך רב גילאי לתלמידים עם צרכים מיוחדים שמגיעים אלינו מטבריה ומרשויות רבות בצפון. הסוד של המקום הזה הוא אווירה של שמחה אדירה בעשייה ואהבה ללא תנאי. בית הספר גדל, צומח ומתפתח ומבסס תפיסה אנושית ושוויונית על מנת לאפשר יותר מקום בעולם וכלים שיאפשרו עצמאות מקסימלית לכל התלמידים. התהליך החינוכי בבית הספר מתקיים בדרכים מגוונות ומותאמות אישית לצרכים, ליכולות ולכישורים של התלמידים. ההוראה משלבת למידה פעילה, חווייתית, תומכת טכנולוגיה, תוך הכיתה ומחוצה לה, וכוללת תכנים, מיומנויות וערכים המכוונים להכנה לחיים בוגרים, עצמאיים, משמעותיים. אני אוהבת לבוא לבית הספר. תארו לכם עולם שבו כל ילד בחינוך המיוחד מקבל את המעטפת הטיפולית הייחודית לו. הצוות כולל מטפלות רגשיות, מרפאות בעיסוק, קלינאיות תקשורת, פיזיותרפיסטית, שירות פסיכולוגי והדרכת הורים ועוד. אנחנו פועלות יחד תוך שיתופי פעולה, יוצרות קבוצות טיפוליות מקסימות, מדייקות את הטיפולים הפרטניים ועושות כל הניתן כדי לקדם את התלמידים שלנו לקראת עצמאות בבגרות. יש לנו הרבה פעילויות הסערה בתוך בית הספר וגם בחוץ. בשנים האחרונות הקמנו בבית הספר מרכז אקולוגי חקלאי קהילתי שמהווה מרחב למידה חוץ כיתתי ומקום להזדמנות תעסוקתית עבור התלמידים. בואו נראה איך בית הספר שלנו מכין את התלמידים לעולם העבודה. בבית ספרנו פועל מפעלון ייחודי, בו התלמידים יוצרים ממגוון מוצרים במספר סדנאות. המפעלון מזמן לתלמידים שלנו הזדמנות לרכוש מיומנויות עבודה, לפתח עצמאות ואחריות ולחוות תחושת מסוגלות והצלחה. בגיל 16 אנחנו מתנסים בעבודה ברחבי העיר. אנחנו עובדים בחנויות בגדים במשתלה, בבתי מלון ובבתי קפה. אנחנו לא רק לומדים ועובדים בתקלים. גם משחקים. רוקדים ונהנים.